הכאב כאילו שומר עלייך, כאילו מגן עלייך, כאילו בא ואומר לך, תקשיבי, העולם הזה על הפנים. בואי, יכאב לך, שבי בשקט, בצינוק, יחד איתי ועם עוד חברים שלי. סבל, ייאוש, חוסר אמונה, כעס, קורבנות, צדקנות, מוסר. אנחנו נשב כולנו ביחד ואנחנו נערך לחברה. וכך, את חס וחלילה לא תהיי בהנאה, בטוב, בכיף, כי את עלולה להיפגע מהנאה והטוב. אנחנו נערך לחברה. הטוב יכול להגיע ולהיעלם, חבל. אנחנו בטוח נשאר איתך, בטוח. והכאב גם מדבר במקומך, והוא גם משכנע, והוא גם יודע להביא מלא מלא אירועים מהעבר שכאב לך. ופה את צריכה לבחור. האם את מקשיבה לו שהוא רוצה לטובתך? או שאת מחליטה שאת רוצה לחיות אחרת, רוצה לחיות בטוב, להקשיב, יש שם גם כאב, אבל לא רק כאב, לא רק שהכאב מנהל את החיים שלך, גם שיש שם גם דברים אחרים כמו הרפתקה, כמו עניין, כמו אהבה עצמית, כמו כבוד עצמי ועמוד שדרה פנימי. זה חשוב, זה לגמרי לגמרי חשוב. אז זאת החלטה שלך, למי את מקשיבה, לכאב או לכל הנשמה שלך. ואם את צריכה עזרה בלהקשיב לכל הנשמה, תפני אליי בפרטי, אני אעזור לך.